לצערי הרב, כמעט בכל משפחה היום ניתן למצוא בקרבה כזו או אחרת חולה סרטן אחד לפחות. לי אישית יש שתי דודות וסב אחד שחלו בעבר במחלת הסרטן. כל אלו מצטרפים יחד לסטטיסטיקה עגומה של כ-30,000 חולי סרטן חדשים שמאובחנים מדי שנה בישראל בלבד. כמחצית מהגברים בארצות הברית יאובחנו במהלך חייהם במחלת הסרטן וכשליש מהנשים. החולים הללו צריכים לעבור סדרת טיפולים קשה ואינטנסיבית, יקרה, המצלקת אותם הן פיזית ונפשית. בעזרת הניסוי שנוקח בו חלק, נוכל להתקדם לעבר עתיד טוב יותר לחולים. נוכל להפוך את הטיפולים הכרוכים בסבל לזולים יותר, מהירים יותר, יעילים יותר, והכי חשוב, עם פחות תופעות לוואי וסבל לחולים. איך נעשה את זה, אתם שואלים את עצמכם? שאלה מצוינת. אתם מכירים את התינוקות האלו שאוהבים לבלוע כל מיני דברים כמו חרוזים? אז מסתבר שתאים הם אותו הדבר, ותאי סרטן במיוחד. אנחנו השתמשנו בתכונה הזאת כדי ליצור משטחים שפיזרנו עליהם חלקיקים קטנים שנקראים ננו חלקיקים. ובדקנו את ההידבקות של התאים אל המשטח. מתוצאות הניסוי נוכל ליצור שיטת אבחון חדשה לחולי הסרטן, נוכל לייעל עשרות שיטות טיפול ואבחון שקיימות כבר היום, ואפילו לייצר שיטת טיפול חדשה. הניסוי שלי מהווה פריצת דרך בתחום, והוא מהווה בסיס לסדרת ניסויים שבתקווה יוכלו להפוך את העתיד הרחוק לקרוב מאי פעם.